לכל החברים שלנו וברוכים הבאים לבלוג חדש. אני יודעת, לא לכעוס עליי, אני יודעת שהרבה הרבה הרבה זמן לא היה פה בלוג. תסלחו לי, אני עושה את זה תוך כדי שאני מתארגנת את ההתארגנות בוקר שלי. המון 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 זמן לא היה פה בלוג, אבל יש לי סיבה מוצדקת. יש לי סיבה מוצדקת לזה שהרבה זמן לא היה פה בלוג, וזה כי אני הרבה זמן, 3 חודשים, לא הרגשתי טוב ולא יכולתי כל כך להתעסק בזה, כי זה היה לי מאוד קשה גם וגם ביחד. אז הייתי חייבת לרגע לעשות הפסקה, ואני אספר לכם משהו חשוב מאוד. אני רוצה שתראו את זה לבד, וואי, התלכלכתי. תסתכלו, זאת הסיבה שנעלמתי, זה כי אני בהיריון ויש לי על האח או אחות בבטן, ואנחנו ממש ממש מתרגשים. אלמה ועדל ממש ממש בעננים, ואתם סולחים לי על זה שלא הייתי פה עכשיו הרבה זמן, נכון? אתם חייבים לסלוח לי, כי באמת אני לא הרגשתי טוב, ואני מבטיחה לכם שמעכשיו אנחנו נעלה יותר ולוגים, כי קצת חזרתי לעצמי וקצת אני מרגישה ככה יותר טוב, הפסקתי להקיא, אני מרגישה קצת יותר בסדר, אז הגיע הזמן לחזור. ואתמול ככה סיפרתי בטיקטוק ובאינסטגרם, אז יכול להיות שחלק מכם כבר יודעים אם הם עוקבים אחריי בטיקטוק ובאינסטגרם. העליתי סרטון והיה ממש מרגש, וכל ההודעות שקיבלנו והכל, ממש ממש התרגשתי וקראתי הכל וכמובן עניתי להכל, זה היה ממש מרגש. אז חוץ מזה שאנחנו כאן ביוטיוב, אז אנחנו גם בטיקטוק וגם באינסטגרם, אז אם יש לכם, אתם יכולים לבוא לעקוב אחרינו גם שם, כי שם אני מצליחה לשתף קצת יותר, כי לא צריך לעשות ולוגים ארוכים כמו שצריך לעשות אותם פה ביוטיוב. אז רגע, מה אני צריכה? אני הולכת למספרה ואחרי זה אני הולכת לסטודיו, יש לי היום סטודיו. וחיכיתי כל כך לספר לכם, וחיכיתי כל כך לשתף אתכם. רגע, אני אשים שפתון. ככה. אז אני ממש מקווה שאתם ככה מתרגשים ביחד איתנו, ואנחנו נעבור את זה ביחד, ואנחנו נעשה מלא ולוגים, וכמובן שאנחנו נעשה ולוג גם של לגלות את מין העובר. אנחנו נעלה אותו גם פה וגם בשאר המדיות, באינסטגרם ובטיקטוק. וואי, אתם יודעים שבזמן הריון אסור לעשות החלקה? אסור לעשות החלקה, אז תקלו כל הטלטלים שלי פה, חבל על הזמן. בואו נעבור ביחד למקלחת, כי שם נמצאים כל הקרמים של הילדות, וכל המסריקים, וכל הגומיות, והרבה יותר קל לי לעשות את זה, אז בואו נכוון את המצלמה. שלום! אז אוקיי, איפה הקרם שלהם? סידרתי להם היום את השיער בבוקר, לפני הגן. האמת שאני רוצה ללכת עכשיו למספרה, כדי לעשות פן. אבל עדיין אני לא מסוגלת ללכת בלי לסדר את השיער ולצאת כמו יהושע פרוע. כל הילדות שלי קראו לי יהושע פרוע, כי הייתי מטולטלת בלי סוף. ואחרי שאני הולכת למספרה, אני אלך לאכול משהו, ואז אני אלך לסטודיו. מחר אני נוסעת לתל אביב, יש לי שם איזה אירוע מעניין. אני מקווה שאני אצליח לעשות לכם ולוגים תוך כדי ולצלם לכם באמת את כל מה שקורה עכשיו. זהו, נראה לי שאני מוכנה, מספיק לי. שימו לי קצת סומק בלחיים, יצא לי פה פצע, הרפס, לכל מי שמכיר אותו. הוא פצע מאוד מעצבן וכואב ומציק, אבל מה לעשות, אנחנו צריכים ללמוד לחיות איתו. שים קצת קונסילר. תראו את הג'ל של הגבות, איך אני אוהבת אותו. ממש ממש אוהבת אותו. תשמעו איזה קטע, הילדות בסטודיו, הם לא ידעו שאני בהיריון, כי כל הזמן הייתי באה עם בגדים רחבים וזה, ו... כשפרסמתי אתמול שאני בהיריון, הם היו בשוק. הם לא האמינו. הם לא ראו בכלל, כאילו, שאני בהיריון.
והאמת שהבטן שלי כבר בחוץ, אבל הייתי מתלבשת מאוד רחב, אז ככה שלא היו מצליחים לראות. בואו נסתיר כמה דברים ככה עם הקונסילר החמוד שיעזור לנו. אני צריכה ללכת לעשות סיבוב גם בקסטרו, להחליף איזה בגד. טק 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 טק, מצוין. אני לא יודעת אם עושים סומק, כן צורך, נכון? אז אריך ככה, טבעי. אני אקח לי איזה ז'קט, לדעתי הז'קטים שהייתי רואה, שחצחתי שירה, היא נפל עליי טיפת מים, ועד עכשיו היא לא יורדת. בקיצר, אני הולכת לסיים עכשיו את הוולוג, זה ילך להיות סרטון קצר, אבל סרטון מרגש, שבו אני באמת מספרת לכם ככה משהו ששמרתי לעצמי הרבה מאוד זמן. וזהו, ואתם יכולים להגיב לי, אני קוראת את כל התגובות ואני משתדלת לענות ואני אוהבת אתכם מלא, ותחכו לבלוג הבא שיעלה פה. תראו, שמתי ליד מדבקות על הקיר, לבבות חדש, עוד לא הראיתי את זה לאף אחד, וזהו, ואני אוהבת אתכם מלא, ותודה, ותודה, תודה על כל האהבה שלכם.